ברגע זה, למשך 5 דקות, כל המשימות הפזורות בשטח, הערך שלהם ירד ב-50% רווח. מי שרוצה לקנות משימה מוזמן אלינו בסוף. זה 550. המשחק Adventure Island הוא למעשה סימולציה של מצב עסקי בו נמצא הארגון. במהלך המשחק מתחרות קבוצות זו בזו, כשעליהן לעמוד ביעד כלכלי אותו קבעו בתחילת המשחק. יעד, 10,000. במהלך המשחק הקבוצות מרוויחות כסף מהצלחה במשימות הפזורות בשטח ובאמצעות רכישת משימות נוספות מחנות הטויז מרקט. במהלך המשחק נדרשים המשתתפים לבנות אסטרטגיות שיווקיות וכלכליות, לחלק תפקידים, לעבוד כצוות, לנהל משברים והזדמנויות, וכל זאת כאשר נמצאים תחת לחץ של זמן. חבר'ה, בוא ניצור שוב, בוא ניצור קרטל, נקנה פה הכל. יאללה, ניקח משחק כדורים, גאוות יחידה, ומשחק הזה עיקרון, בבקשה. נמכור את זה ביותר כסף אחר כך. אין, אבל אם אנחנו נמכור 350 או 750 זה כלום. המשתתפים הם אלה שלמעשה קובעים את אופן התנהלות המשחק על ידי שיווק ומכירת משימות בקבוצות שונות, לקוחות מדומים, תוך ניהול מסע ומתן, אלה עם אלה. משהו ששווה 550, זה לא משנה כמה עלה לך, שאלה כמה אתה מרוויח. יש משהו שאפשר להרוויח איתו 700, מוכרים אותו ב-500. אבל אנחנו לא צריכים לקנות, רק מוכרים עכשיו. תתקעו עם הכל. אז תתקע עם המשחק. שיהיה בהצלחה חמוד. בהצלחה לכם. במהלך המשחק ובסופו, מתבצעים עיבודים שמאפשרים שיקוף של יכולות המשתתפים, קבלת החלטות, ראייה מערכתית, יכולות שיווק ומכירה, קביעת אסטרטגיות והגשמת יעדים, ניהול מסע ומתן, ניהול משברים, זיהוי הזדמנויות ועוד הרבה אלמנטים שבאים לידי ביטוי במהלך המשחק. בטרז'ר איילנד בעצם הכרתי עולם שלם של משחקי ODT בשילוב עם העולם העסקי, שזה היה פעם ראשונה שאני נתקעת בשילוב המדהים הזה. הכרתי בעצמי דברים שאני בכלל לא חשבתי שיש בי, בטוחה שזה משהו שהוא אמיתי, שהוא נכון. Adventure Island זה משחק מבריק. הוא יכול לאפשר מגוון עצום, עצום, עצום של ערכים ללמידה. באמת חוויה מאוד כיפית, כל בן אדם ייהנה ממנה. בזכות אופיו האקטיבי והדינמי של המשחק, ניתנת לכל משתתף הזדמנות לבחון את דפוסי החשיבה שלו ולעשות שינוי ולמידה בכאן ועכשיו. אנו נבנה ביחד איתכם את משחק העסקים בהתאם לצרכים ולמטרות הארגון, תוך שמירה על ה-DNA הייחודי שלכם.